נשמות שצריכים להיפגש. תינו קטן אסכנזי, תינו קטן ספרדי. אוהבים זה לזה, חבר'י. רוצים להיות תורה איתו, רוצים להיות תורה. אסור להם לא, אסור להם, מה קרה? יש אחד גדול שאומר עצור. שאותם התינוקות שלו לא ילך עם השני, זה לא מתאים. שאתה מצר את התינוק הקטן שיש לו חבר טוב, מזה ילמד תורה. ועם זה יתחזק. אם לא, לא ילך, זה חבר, רוצה ככה, חבר. ואז צריך להבין שהם לא יתעסקו בעניינים. עם מי תלמד ואיפה תלמד, הפוך שיהיה שמחה ביניהם, הדבקה ביניהם. אפילו להרבב אותם, זה יש עניין בזה, שלא, שלא, לגרום שלא יהיה סינן יותר, יהיה אהבה. וכל אחד ילמד, כמובן, לפי הכיתות שלו, אבל לא להפריד אותם כמו שתי אומות, פה אמריקאים ופה אינדיאנים, וכמו כושים ולבנים, זה מה שקורה פה, בדיוק שהמשמע בעולם מאוד כועס על זה, והוא לא יכול לסבול מזה, והוא כועס מאוד אנשים שגורמים את הסינה הזאת, שאותם התינוקות האלה, באמת, באמת, שמעתי, אני עובד איתם, הם מאוד סובלים. הוא אומר, אסור לדבר, אני ראיתי בעצמי, תינוק אמר לו, אני לא אסור, אבל לי אבא שלי, אסור לדבר איתו, מה, הוא ספרדי, אסור, מה קרה? אני לא ספרדי, זה לא טוב. מכניסים בלב, אז כן, אז יהיה הפוך, אסור לדברים כאלה, שיהיה הדבקה, יהיה שמחה, יהיה כל העולם ביחד, אבל קטנים הם מאוד סובלים מזה, הורגים את הילדים קטנים. זה מה שאמרו לי, שמי שחושב שהוא רוצה לשלוט ולסדר את העולמות, יש לו בעיה, קודם כל אין לו גן עדן. אם אתם מדברים על גיהנום, חבל, גיהנום בטוח יש לו. אין לנו שום זכות להתעסק בדברים עליונים, ושאר הבורא רוצה אחדות. ואם אנשים גורם שאין אחדות, ייכנס לגיהנום שלו כמו צריך. נקודה. Hallelujah, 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 Hallelujah,